קורה לאנשים הנשמע? אז מסתבר שאני לא הייתי מעודכן ויצא הבן בסדרה 8. מי ידע? בטח אתם, כולם עכשיו בתגובות יגידו, אני ידע, כן, אני אעשה לפני מלא זמן. אבל לפני שמתחיל הסרטון, אני רוצה שתעשו סאב לערוץ המכוניות הגדול בארץ, ואם אתם אוהבים תוכן על מכוניות, אז זה הערוץ בשבילכם. אז יאללה מתחילים! קודם כל, וואו, אני מאוהב ברכב הזה, ולכן החלטתי לעשות עליו סרטון מכמה סיבות. ובאמת, מגיע לה גם. קודם כל, אני רוצה להעביר לכולם שאני בחור של BMW. כלומר, אם הייתם מציעים לי BMW או מרצדס או אאודי, הייתי ישר בוחר את ה-BMW. פשוט זה הטעם שלי. עכשיו בואו נתחיל לדבר על הסדרה 8. נתחיל עם נתונים טכניים. לסדרה 8 יש לה שתי גרסאות כרגע. גרסה אחת עם מנוע טורי, 6 צילינדרים, בנפח 3 ליטר, טורבו, עם 320 כוחות סוס, והנעה לכל 4 הגלגלים. והיא תאיץ מ-0 ל-100 תוך 4.9 שניות, ותסגור במהירות מרבית מוגבלת ל-250 קמ"ש. הגרסה השנייה היא הגרסה החזקה יותר. עם מנוע V8 טווין טורבו בנפח 4.4 ליטר עם 530 כוחות סוס והנעה לכל 4 הגלגלים ועם מעצה מטורפת של 3.7 שניות ל-100 אבל היא גם מוגבלת אלקטרונית ל-250 קמ"ש. בהמשך תבוא גם גרסת M8 עם יותר מ-600 כוחות סוס ולזה אני ממש מצפה. בסדרה 8 יש 8 צבעים שתוכלו לבחור ביניהם ו6 ג'אנטים שונים שתוכלו לבחור. הסדרה 8 היא בעצם מבוססת על הסדרה 7, ספינת הדגל של BMW. כלומר, בפנים היא תהיה נוחה ויוקרתית, אבל המנוע יפציץ. אני נסעתי לפני כמה זמן על ה-BMW M5 החדשה והייתי בשוק מהביצועים שלה ומהפינוקים שלה. כנראה שהסדרה 8 תהיה הרבה יותר מפנקת ומפחידה. בסדרה 8 יהיה Wi-Fi, Hotspot, אינטרנט, אפשרות לגג קרבון ואפשרות לשדרוג פנסי לייזר כמו ב-i8. אבל אל תדאגו, אם חשבתם שהסדרה 8 תהיה רק פינוקים, אז טעיתם. BMW הדגישה שהסדרה 8 תהיה טובה מאוד על המסלול למרות כל הפינוקים והמשקל הכבד שלה. לדעתי הסדרה 8 החדשה הוא רכב שנראה פשוט מהמם, אלגנטי ועתידני, עם ים פינוקים שלא מתפשרים על ביצועים. כרגע הדבר היחיד שמאכזב אותי בה, שאין גרסת הנעה אחורית, והיא מגיעה רק בגרסה לכל 4 הגלגלים. אבל, אני מאמין של-M8 תהיה הנעה כמו ל-M5. כלומר, אפשרות להחליף מהנעה לכל 4 הגלגלים להנעה אחורית בלבד. ככה דופקים דריפטים. תודה רבה שצפיתם, מקווה שנהנתם. אם אהבתם תשאירו לייק, שייר וסאבסקרייב. ונתראה בסרטון הבא!